טוב, אז אנחנו נמצאים עם? גנית. גנית? כן, מדור כימיקלים. בלי דלת. בלי דלת. אה, מגניב. אוקיי, ואני רואה שיש כאן רכב פיאט C500, אז מה מיוחד ברכב הזה דווקא? אז אני אסביר קצת. מה שמיוחד זה לא רק הרכב, זה גם הדלק. אנחנו מציגים פה איזשהו פרי תוצאה של שיתוף פעולה בין דור כימיקלים, קבוצת פיאט קרייסלר העולמית, בשיתוף והחזון של מנהלת תחליפי נפט, כן. וכמובן תמיכה של כל המשרדים הממשלתיים, אנרגיה, תחבורה, כלכלה וכולי. אנחנו לפני מספר חודשים פורסם תקן ישראלי חדש לדלק שנקרא M15, אפשר לראות כאן את הלוגו, את הסימון. מה זה הדלק הזה? הדלק הזה הוא בעצם בלילה של 85% בנזין ו-15% מתנול. אוקיי, מתנול זה האלכוהול הפשוט ביותר, מייצרים אותו מגז טבעי, מאגרי גז טבעי קיימים, ובעצם זה מסתדר בצורה מושלמת עם החזון של המנהלת ושל משרד ראש הממשלה להוריד את התלות בבנזין. של... בבנזין שהוא פוסילי, בנפט, ובעצם בנפט. זה גם יותר בריא לסביבה וכאלה? זה דלק שיהיה יותר זול במשאבה, תבוא, תכנס למשאבה, תתדלק, זה יעלה לך פחות כסף. הפרפורמנס של הרכב על הדלק הזה הוא זהה אחד לאחד, והפליטות מהרכב מופחתות. הבנתי. חלקיקים, נוקסים, CO2 וכולי. וכרגע זה רק ברכב של C500 או שזה יהיה בעוד רכב? כן, אז אני אתייחס, התשובה מחולקת לשתיים. הרכב הזה מיועד ל-M15, מוכרז היום, הבוקר, על ההשקה של הדגם הזה שמותאם ל-M15. מזל טוב. תודה רבה, מזל טוב לפיאט. ובעצם התקן מתייחס לזה שכל רכב פרטי שנוסע על בנזין יכול לתדלק M15, כמו שאנחנו מתדלקים בנזין 95 ו-98, mm-hmm. אבל יש להיוועץ ביצרן הרכב. ולכן כרגע הייחודיות והחדשניות היא של שיתוף הפעולה של שלושת גורמים שאת אמרת בהתחלה. גורמים שאמרתי בהתחלה על הרכב הזה. מעולה. זמינות של תחנות דלק שישווקו את M15 בהתאם לכל חברות הדלק הגדולות בארץ שמתעניינות. אנחנו צופים שבתחילת 2017, בחודשים הראשונים, יהיו מספר תחנות. הפריסה תיבנה בצורה הדרגתית. היתרון שאתה יכול, אם תדלק את M15, תדלק גם בנזין 95 בכל יחס, בכל תערובת. זאת אומרת, לא תתקע עכשיו בלי איפה להיטען, איפה לתדלק. כמובן, אבל השאיפה בסופו של דבר שזה מה שיתפוס את ה-95. בוודאי, בוודאי. גם מבחינה סביבתית, גם מבחינת התלות בדלקים פוסיליים, וכמובן שחברות הרכב אחרות יצטרפו למהפך הזה. מעולה, טוב, תודה רבה גנית. תודה לכם.